ברשות כל באי הבית הגדול והקדוש הזה, ברשות הגבאי היקר רבי שמעון, שכאן המקום להודות לו, אני מאמין שהוא תורח הרבה הרבה על כל העניין הזה של השיעורים וכל העניין של הרבנים, אז נברך אותו שקדוש ברוך הוא ייתן לו גמר חתימה טובה, שנה טובה ומבורכת, מלאה בשפע של רוחניות וגשמיות, נחת מכל יוצא חלצה, בכלל כל באי המקום הזה. ברוך השם, תמיד להגיע לפה, יש פה ככה מקום של תורה ותפילה שלא פוסק סביב השעון. יש פה הוד קדומים, מה שנקרא. לא מקום רגיל. אנחנו נמצאים ממש כמה ימים לפני יום הכיפורים. יום הכיפורים, יום אדיר בימי שנה, כמו שאנחנו אומרים בתפילה. בואו נראה ביחד, בעזרת השם יתברך, כמה המעלה של היום הזה היא גדולה. איזה מתנה אדירה הקדוש ברוך הוא נתן לנו, שזה יום הכיפורים. נתחיל, נקדים את דברי הגמרא. הגמרא במסכת עבודה זרה אומרת, יש כל מיני סוגים של קורבנות. יש קורבן חטאת שמביאים את זה עם אדם עבר עבירה בשוגג, למשל חילל שבת בשוגג, הוא מביא קורבן חטאת. יש קורבן אשם, כל מיני עבירות, אשם תלוי, הוא מסופק אם הוא עבר עבירה. אומרת הגמרא שמה שקורבן עולה הוא דורון. זאת אומרת, זה לא קורבן של חובה, זה מחווה כביכול. זה דורון, זה מנחה, אין חובה להביא את זה. למה אומרת הגמרא, למה זה דורון? אומרת הגמרא, כי ממה נפשך? אם האדם עשה תשובה, אומרת הגמרא, אז הוא לא צריך להביא קורבן, עשה תשובה, כבר חזר בתשובה, מה הוא צריך להביא קורבן? אבל אומרת הגמרא, אם הוא לא עשה תשובה, אז הקורבן לא יעזור לו, הרי כתוב זבח רשעים, תועבה, הקורבן לא יעזור לו. אז ממה נפשך, אומרת הגמרא? אם עשה תשובה לא צריך קורבן, לא עשה תשובה, קורבן לא יעזור לו, לכן הקורבן עולה זה דורון, זה לא חובה. מקשה על זה הגאון, בעל שו"ת שואל ומשיב. קראו לו רבי יוסף שאול נתנזון. היה מגדולי עולם בדור שלפני השואה. חיבר שו"ת עמוק בהלכה, שו"ת שואל ומשיב. הוא שואל על הגמרא הזאת, למה הגמרא אומרת שקורבן עולה זה דורון? הרי יכול להיות שאדם עבר עבירה ועשה תשובה. אבל יכול להיות שהוא עשה תשובה, אומר, תשובה מהירה, שהגמרא, הרי אנחנו יודעים שבתשובה מהירה השגגות, העבירות הופכות להיות שגגות. ככה הגמרא מביאה במסכת יומא, בדף פ"ה, אומרת הגמרא, אמר ריש לקיש, גדולה תשובה שזדונות, דברים שהוא עשה במזיד, הופכות להיות שגגות. שנאמר, הוא מביא פסוק לזה, פסוק מהנביא, שובה ישראל עד אדוני אלוהיך, כי חשלת בעווניך. אומרת הגמרא, העוון הוא, בקקרילה כשלת, קרילה מכשול, הרי זה עוון, עוון זה דבר שמזיד, והנביא קורא לו מכשול, מכשול זה אדם שנכשל, לא שם לב, הלך בדרך, נכשל באיזשהו דבר ונפל. אומרת הגמרא, מכאן לומד ריש לקיש שגדולה תשובה שזדונות, גם אדם שעבר עבירה במזיד, זה הופך להיות שגגות. שואל השואל ומשיב, אומר, אם אתה אומר שזה הופך להיות שגגות, אז למה אתה אומר שלא צריך קורבן על זה? אולי אדם עבר עבירה בשוגג, ביטל מצוות עשה בשוגג, למשל, לא הניח תפילין, לא קרא קריאת שמע, ביטל מצוות עשה בשוגג, ועשה תשובה מהירה, שזה הופך להיות עכשיו, עדיין צריך כפרה על זה, וממילא הוא צריך להביא קורבן עולה על כך. ככה הוא שואל, למה הגמרא אומרת שזה דורון? מי שעונה לו על זה, זה הגאון רבי יצחק אלחנן ספקטור. מי שהיה רבה של העיר קובנה באירופה, היה קודש קודשים, חיבר שו"ת עין יצחק, עוד ספרים, היה המיישיב של הדור ההוא באירופה. מכל רחבי אירופה היו שואלים ושולחים לו שאלות בהלכה. אז הוא הגאון רבי יצחק אלחנן ספקטור בשו"ת עין יצחק בחלק ב' בהקדמה, הוא עונה על זה תשובה לשואל ומשיב. הוא אומר, מה ששאל השואל ומשיב, למה הגמרא אומרת שקורבן עולה זה דורון וזה לא חובה, הרי יכול להיות שהוא עשה תשובה מיראה שזה הופך להיות שוגג וצריך לכפר, הוא אומר, זה לא קושיה. למה? הוא מביא את הברייתא בגמרא מסכת יומא, שם הגמרא מסכת יומא בדפים פ"ה, פ"ו, שם הגמרא מדברת על כל העניין הזה של התשובה. אומרת הגמרא שמה,
שישנם ארבעה חילוקי כפרה. ברייתא מוכרת, כולם מכירים אותה. ישנם ארבעה חילוקי כפרה. זאת אומרת, יש ארבע דרגות באדם שעשה תשובה. ככה הגמרא מביאה שמה. אומרת הגמרא, הדרגה הכי פחותה, הכי קטנה, זה אדם שעבר על מצוות עשה. כמו שאמרנו, אדם עבר על מצוות עשה, למשל, לא הניח תפילין, לא קרא קריאת שמע, לא נהנה על לולב, לא אכל מצה, ביטל מצוות עשה. אומרת הגמרא, עבר על עשה ושב, אדם שביטל מצוות עשה ועשה תשובה, לא זז משם עד שמוכלים לו. מיד כשעשה תשובה, לא צריך שום דבר יותר. מיד כשעשה תשובה, מוכלים לו. שנאמר, שובו בנים שובבים, הרפה משובותיכם. מיד שתשובו בנים שובבים, מיד הרפה. לא צריך עוד משהו. שובו בנים שובבים, הרפה משובותיכם. זה הדרגה הפחותה ביותר. אומרת הגמרא, אדם שעבר על לאווים, עבר על איסור לאו, אכל חזיר, אכל נבלות וטרפות, שקצים ורמסים, עבר על איסור לאווים, ועשה תשובה, אז התשובה תולה. מה זה אומר תולה? רש"י מביא במקום, לא נפרעים ממנו. שמים אותו על המתנה, לא נפרעים ממנו. תשובה תולה, אבל עדיין הוא צריך יום הכיפורים כדי לחפר. התשובה רק ממתינים לו, יום הכיפורים מגיע ומחפר. שנאמר, כי ביום הזה יחפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאותיכם לפני אדוני תטהרו. זה אדם שעבר על לאווים. למעלה מזה מוריי ורבותיי, למעלה מזה, אדם שעבר על כריתות ומיתות בדין. אדם עבר עבירה שהעונש שלה כרת או מיתת בדין. למשל, חילל שבת, איסור נידה, יום הכיפורים, כל הדברים הללו. אומרת הגמרא, כאן זה דרגה כבר יותר קשה. תשובה ביום הכיפורים תולים. התשובה ביום הכיפורים, רק שמים אותו בהמתנה, מחכים לו. אבל, אומרת הגמרא, איסורים ממרקים. האיסורים שאדם עובר במהלך החיים שלו, זה מחפר לו. שנאמר, ופקדתי בשבט פשעם ובנגעים עוונם. זה אדם צריך לדעת, במאמר מוסגר. אדם צריך לדעת, האיסורים שאדם עובר בעולם הזה, כל איסורים, גם אם זה איסורים קטנים, כמו שהגמרא אומרת, לבש בגד ומצא שהוא הפוך, או הכניס יד לכיס ובמקום שתי פרוטות הוציא שלוש, כל איסורים שאדם עובר, אפילו איסורים קטנים, קל וחומר, איסורים גדולים, זה ממרק לאדם, זה ממרק, זה מוציא את האדם מכף הטומאה, מידי הטומאה לכף זכות. יפה מאוד, יפה מאוד, תכף אנחנו נגיד את זה. אתם יודעים, אם פעם הגאון מווילנה, הגאון רבי אליהו מווילנה, ישב עם התלמידים שלו בשיעור. והוא סיפר להם על הגיהנום, על העונש של הגיהנום. עכשיו הגאון מווילנה היה יודע דעת עליון, הוא ידע בדיוק מה הולך שם. אז הוא סיפר להם ממש בפרוטרוט את כל העונשים של הגיהנום, מה עושים לאדם על כל דיבור קטן, על כל ראייה קטנה, על כל מחשבה לא טובה, כמו שכתוב באיוב, לא ירפני עד בולעי רוקי. גם הזמן שאדם בולע את הרוק, כמה זה לוקח לאדם לבלוע הרוק? חצי שנייה, גם על זה באים לאדם בתביעה. והוא תיאר כיד השם הטובה עליו את כל העונשים של הגיהנום וזה, התלמידים שמעו את זה, חלשה דעתם. קיבלו פחד, קיבלו פיק ברכיים. איך יכול אדם יכול לשמוע? אין. מי יעמוד לפניך בדין? מי יכול לצדק ככה? היה תלמיד אחד שלו, שמע את זה, בכלל, היה כנראה הדין, הדין בנפש שלו, נפל למשכב, נהיה חולה. הלך, שכב במיטה. הגאון מווילנה רואה שהוא לא שם לב, שם לב שהוא לא ביום למחרת, לא ביומיים, לא בשלוש. אמר הגאון מווילנה, למה הוא לא בא? למה הוא לא בא גם תמול גל שנשום? אמרו לו, כבוד הרב, הוא שמע את הדרשה שלך על הגיהנום וכל הדברים האלה, זהו זה, נפל למשכב. חולה מסכן, שפעת, יש לו חום גבוה, מסכן. אמר הגאון מווילנה, אני רוצה ללכת לבקר אותו. קם הגאון מווילנה, הלך התלמיד הזה הביתה. התלמיד הזה היה על מיטת חוליו. אמר לו הגאון מווילנה, תשמע, אני באתי לדבר איתך, שמעתי שאתה שמעת את מה שאמרתי, ונפלת למשכב. אומר לו הגאון מווילנה, תדע לך, אני לא חוזר בי משום דבר שאמרתי. כל מה שאמרתי היה אמת לאמיתה, לא חוזר בי בכלום. אבל, אמר לו הגאון מווילנה, אני לא סיפרתי לכם כמה מתחשבים בשמיים בכל איסורים שבן אדם עובר. כמה מנקים לאדם, כמה מורידים לאדם מהחובה שלו על כל איסורים, על כל הנחה, על כל קושי, על כל דבר שלא מסתדר לו.
כל דבר מנקים לו. אמר לו הגאון מווילנה, תתנחם בזה. העונשים הם עונשים, אבל כל איסורים שיש בעולם הזה מורידים לאדם, מנקים לאדם. כמו שאמר פה הרב, אבל הגמרא אומרת תנאי אחד. כל זה שהוא מקבל אותם, באהבה. שהוא לא בא, גם כן, זה נקרא מקבל באהבה, ודאי, ודאי. לא, לא בעצבים, בעצבים זה כבר משהו אחר. אבל צריך לקבל את זה באהבה. אם אדם מתרעם על הקדוש ברוך הוא, מה זאת עשה אלוקים לנו? למה ככה עשית לי? מה זה הדבר הזה? אמר לו, הקדוש ברוך הוא תשמע, אתה גם שואל שאלות? אין, בעיה קשה. אדם צריך לקבל אותם באהבה, להגיד ריבונו של עולם, אני יודע שמה שהבאת עליי זה כלום לעומת מה שהייתי צריך לקבל. האדם מקבל את זה באהבה, אז זה מחפר לו מהאיסורים, אז זה מוריד לו מהאיסורים. מת. בדיוק. אדם לוקה פעמיים, זה נקרא לוקה בכפליים. גם קיבל איסורים וגם זה לא מחפר לו. גם לקה, אכל לקה ושילם, כן. אדם צריך לקבל את זה באהבה. למה לדעת שאם אבא שלך בא ונותן לך בראש מה שנקרא, אתה אומר, הוא אוהב אותי, זה לטובתי הוא עושה את זה. הקדוש ברוך הוא, אין מישהו בעולם שאוהב אותנו יותר מהקדוש ברוך הוא. צריך לדעת את זה. אין מישהו שאוהב אותנו בעולם, גם אם נראה לנו, פלוני אוהב אותנו, אלמוני אוהב אותנו, אין. אמר הבעל שם טוב הקדוש, אמר, קחו את האהבה הכי חזקה שיש בעולם. האהבה הכי חזקה שיש. בין זוג, בין אבא לבן, בין מי שאתם רוצים. אמר, זה לא מגיע לאהבה שהקדוש ברוך הוא אוהב את הפחות השפל והנקלה שבעם ישראל. הבן אדם הכי פחות שבעם ישראל, כך אמר הבעל שם טוב. הקדוש ברוך הוא אוהב אותו יותר מהאהבה הזאת. כן? הקדוש ברוך הוא אומר, כתוב, זה כתוב בנביא. הלא אח עשיו ליעקב, בית עשיו שנאתי, ואוהב את יעקב. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו אהבה עזה. כי אהבת עולם אהבתיך, על כן משחתי חסד. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו אהבה שאי אפשר בכלל להבין. אז צריך לדעת, אדם שמקבל דברים טובים, אדם שעניין לו טוב, אומר כן לי, ברוך השם, קיבלתי דברים טובים. אבל אדם שמקבל... אהבה. קדוש ברוך הגמרא במסכת ברכות אומרת, האמת לא תכננתי, אבל אתם כבר נכנסתם לזה, אז בואו נפתח את זה. הגמרא במסכת ברכות אומרת, כל שהקדוש ברוך הוא חפץ בו, כל שהקדוש ברוך הוא חפץ בו, קדוש ברוך הוא אוהב אותו, מה עושה לו הקדוש ברוך הוא? מדכאו בייסורים. אני הייתי אומר, נותן לו לזכות בלוטו. אני הייתי אומר, הקדוש ברוך הוא חפץ בו, בטח נותן לו לזכות בלוטו, בטח נותן לו איזה רכב חדש, לא אומרת הגמרא, מדכאו בייסורים שנאמר, ואדוני חפץ דיכאו החולי. הפוך, כשהקדוש ברוך הוא אוהב את האדם, הוא נותן לו ייסורים. כי את אשר יאהב השם יוכיח וכאב את בן ירצה. נכון? כשאדם מקבל ייסורים מהקדוש ברוך הוא, הוא צריך לדעת, זה לטובתו, הקדוש ברוך הוא אוהב אותו. אתם יודעים, אנחנו קוראים בסדר ההפטרות שאנחנו מפטירים, אז יש תלתה דפורענותה, יש שלושה... כשאנחנו אומרים בימי בין המצרים, בשלושת השבועות, יש שלוש הפטרות של פורענות, ולאחר מכן מגיע שבעה דנחמתה. יש שבע הפטרות שקדוש ברוך הוא מנחם אותנו. קדוש ברוך הוא מדבר איתנו. שם, אחד ההפטרות, אנחנו רואים שם את דברי הנביא ישעיה. שם כתוב שהנביא אומר לעם ישראל, ותאמר ציון, עזבני אדוני, ואדוני שכחני. אדם אומר לעצמו, לפעמים אדם רואה את הצער, את האיסורים, את הקושי, ואין מה לדבר. אין מה לדבר, החיים קשים, אדם זה לא, איך קורה רבנו תם בספר הישר קורא לעולם הזה? נווה התלאות. אין ספק, זה עולם של איסורים, זה עולם של קושי, זה עולם לא פשוט. ואדם חושב לפעמים, ותאמר ציון, עזבני השם. הקדוש ברוך הוא עזב אותי, הוא לא איתי. הקדוש ברוך הוא שכח אותי. הוא זוכר את כולם, לזה הוא נתן כסף, לזה נתן ילדים טובים, לזה נתן אישה טובה, אותי שכח. אתם יודעים מה הקדוש ברוך הוא עונה? אם כל יהודי היה פותח את העיניים והאוזניים שלו ולוקח את התשובה הזאת של הקדוש ברוך הוא וחורט אותה, לא בקיר, חורט אותה על הלב שלו. חורט אותה על הלב שלו. אומר הקדוש ברוך הוא, את תשכח אישה עולה מרחם עוללי טיפוחים? יש מצב שאמא תשכח את הבן שלה? אמא יכולה לשכוח בן שהיא ילדה? לפעמים עשרות שנים אחר כך היא זוכרת אותו ומתאבלת עליו ואוהבת אותו. אומר הקדוש ברוך הוא, גם אלה תשכחנה ואנוכי לא אשכחך. גם זה יכול לקרות.
קורה לפעמים השם ישמור ויציל, שומעים סיפורים, אישה שוכחת, מקרים נדירים, אבל קורה, אישה שוכחת, אבא שוכח את הילד שלו, גם אלה תשכחנה, זה יכול לקרות אולי, ואנוכי לא אשכחך. אין דבר כזה שהקדוש ברוך הוא לא זוכר יהודי, אין דבר כזה שהקדוש ברוך הוא לא אוהב אותנו, אהבת נפש, לא משנה, אנחנו פוסקים להלכה כדעת רבי מאיר, שבין עושים רצונו של מקום, בין לא עושים רצונו של מקום, קרואים בנים, תמיד הם קרואים בנים של הקדוש ברוך הוא. על כל פנים, כל זה היה במאמר מוסגר לדברי הגמרא שהבאנו. אומרת הגמרא, אם אדם עבר על האבון החמור ביותר, הגמרא מסכת יומא אומרת, אדם עבר על האבון החמור ביותר, שזה אבון חילול השם, אומרת הגמרא, תשובה ויום הכיפורים ואיסורים, כל זה רק תולים, זאת אומרת תולים שלא עושים לו כלום, ויום המיטה מכפר, שנאמר אם יכופר האבון הזה לכם עד תמותון. זאת אומרת, מה שמכפר על האדם באבון הזה זה רק יום המיטה. אומר הגאון רבי יצחק אלחנן ספקטור בתשובה למה ש... תכף נגיע לזה, יש לזה תיקון גדול רבי שמעון, תיקון גדול, תכף אנחנו נראה ביחד כמה חסד הקדוש ברוך הוא עלינו שנתן לנו כל כך הרבה אפשרויות לתקן באופן שאי אפשר להבין בכלל. תכף אנחנו נראה את זה ביחד. אומר... כאילו המיטה וגיהנום, לא, לא גיהנום, הוא עשה תשובה מסכן, למה גיהנום? עשה תשובה, יום הכיפורים, איסורים, מיטה. אם לא עשה תשובה, נכון, גיהנום, אבל עשה תשובה, אז אין לו גיהנום על זה. אומר הגאון רבי יצחק אלחנן ספקטור, כל פנים, מה אנחנו רואים מפה? אנחנו רואים שעל מצוות עשה, אדם עשה תשובה, מיד מוחלים לו. אין חילוק בין אם עשה מיראה לבין עשה מאהבה. אומר, תדע לך שעל ביטול מצוות עשה, שזה הדרגה הקלה ביותר, לא משנה אם הוא עשה תשובה מיראה או עשה תשובה מאהבה, מיד נמחה לו. לכן הגמרא אומרת מה שפתחנו, הגמרא אומרת שקורבן עולה זה דורון. למה זה דורון? זה לא חובה. אומרת הגמרא, כי אם לא עשה תשובה, זה לא עוזר לו, זה וחשאים תועבה. עשה תשובה מתכפר לו. שאלנו, אולי עשה תשובה מהירה? אומר רבי יצחק אלחנן, נכון, גם אם עשה תשובה מהירה, על ביטול מצוות עשה, זה מתכפר לו מיד. זאת אומרת, זה חידוש עצום. שימו לב, החידוש הראשון שיוצא לנו, הדרגה הראשונה, הקומה הראשונה שנבנה בעזרת השם, זה שאם אדם ביטל מצוות עשה, ועשה תשובה, בין אם עשה תשובה מהירה, בין אם עשה תשובה מאהבה, זה מתכפר לו מיד. הקדוש ברוך הוא מכפר לו מיד. כאן לא נאמר החילוק שיש בין תשובה מהירה לתשובה מאהבה. אבל מוריי ורבותיי, זה הקומה הראשונה. בואו נמשיך עוד קומה. בואו נסכם מה ראינו בברייתא ונמשיך הלאה. אנחנו אמרנו בברייתא עכשיו שיש עבירות שאדם צריך איסורים, נכון? אמרנו, אם אדם עבר על כריתות ומיתות בדין, אז אמרנו שיום תשובה ויום הכיפורים תולים ואיסורים ממרקים. מביאה הגמרא פסוק, ופקדתי בשבט פשעם ובנגעים אבונם. על אבונות יש שבט, שבט שוט, נגעים. שואל הגאון בעל ספר חרדים, רבי אליעזר אזכרי, מביא את, בשמו של רבי מאיר מטוליטולה, מחכמי ספרד, אחד מהראשונים. הוא שואל על הברייתא הזאת קושייה מהמשנה במסכת אבות. המשנה במסכת אבות אומרת, תשובה ומעשים טובים כתריס בפני הפורענות. אדם עושה תשובה ומעשים טובים, הוא מקים טריס, מקים חומה, מקים מגן, בינו לבין הפורענות, לבין האסונות. שואל ספר חרדים בשמו של רבי מאיר מטוליטולה, אומר, פה אנחנו רואים שהתשובה היא מגינה מאיסורים. בברייתא ביומה אמרנו שהאיסורים נצרכים גם אחרי התשובה. איך יכול להיות? הרי אנחנו אמרנו שהאיסורים זה חלק מהתשובה, זה חלק שמכפר עליו. אז איך אתה אומר שהתשובה היא תריס בפני הפורענות? סתירה בין הדברים. שמה? לא, אבל תריס הוא חוצץ. נכון, אם תיפול, אבל כל עוד שהוא עושה תשובה זה חוצץ. אז איך אנחנו אומרים שעד רבה צריך איסורים כדי לכפר עליו? או... אתם יודעים מי מביא את השאלה הזאת של ספר חרדים? מי שמביא את השאלה הזאת זה מרן גאון עוזנו ותפארתנו רבנו עובדיה יוסף זכר צדיק וקדוש לברכה. יש למרן ספר נפלא, כולם מכירים, מכווה דעת ויביע עומר וחזון עובדיה. יש ספר מאור ישראל דרושים, שזה דרשות שמרן הרב עובדיה מסר, זה פחות מצוי אצל לומדי התורה. שם הוא מביא את השאלה הזאת, הוא מביא את הסתירה הזאת בין מה שאמרנו שצריך איסורים לבין מה שאמרנו שתשובה הפוך, זה עושה טריס בפני האיסורים. עונה רבי מאיר מטוליטולה, תקשיבו אותו מה שכמה צדיקים פה אמרו.
הוא אומר דבר כזה, הוא אומר, אנחנו אמרנו שהגמרא אומרת שבתשובה מיראה הזדונות הופכות להיות שגגות. כן, שנאמר, שובה ישראל עד השם אלוקיך כי כשלת בעווניך, וזה העוון ואתה קורא לו מכשול. שואת הגמרא שמה, איני, והה אמר איש לקיש, גדולה תשובה שזדונות הופכות להיות זכויות, שנאמר, הוא בשוב רשע מרשעתו ועשה משפט וצדקה עליהם יחיה. זאת אומרת, מדייקים שמה, עליהם יחיה, גם על העבירות שהוא עשה לפני כן, גם מהם הוא יחיה. מה עונה הגמרא? לקשיא. המיראה מהאהבה. בתשובה מיראה, העבירות שהוא עשה במזיד הופכות להיות שגגות. בתשובה מאהבה, הזדונות שהוא עשה הופכות להיות זכויות. שימו לב עכשיו טוב טוב, תקשיבו טוב טוב מוריי ורבותיי, תקשיבו טוב טוב איזה חסד הקדוש ברוך הוא עשה איתנו. השתבח שמו של מלך מלכי המלכים, כמה הוא מלך חכום וחנון. לא לחינם הגמרא מביאה, לא לחינם הגמרא אומרת שמלכי השרת מכנים את הקדוש ברוך הוא, איך מכנים אותו? מלך עלוב, מלך עלוב, מלך שכביכול שומע את החרפה שלו ולא מגיב. אומרים לו, אתה מלך עלוב, ריבונו של עולם, תראה מה הבנים שלך, אבל הוא אוהב אותנו, ככה זה. גדולה אהבה שמקלקלת את השורה, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. אומר, יש חילוק, שימו לב טוב טוב. כשאנחנו דיברנו על אדם שצריך יום הכיפורים, על אדם שצריך איסורים, על אדם שצריך מיטה, כל זה כשהוא עושה תשובה מיראה, ואז מה זה הפך להיות? שגגות. על שוגג עדיין צריך לחפר. אתם יודעים, שהיה בית המקדש קיים, אדם היה עושה עבירה בשוגג, מחלל שבת בשוגג, מביא קורבן חטאת. גם שוגג צריך תיקון. גם על פי הקבלה, אדם עשה עבירה בשוגג, יש לזה תיקונים. על שגגות צריך יום הכיפורים, או איסורים, או יום המיטה. אבל כשאדם עושה תשובה מאהבה, בגלל שהוא אוהב את הקדוש ברוך הוא, מה זה הופך להיות? זכויות. תגידו לי אתם, מישהו שמע שעל זכויות צריך לכפר? על מצוות צריך לכפר? אם הוא עשה לפני כן חילול השם, זה הופך להיות קידוש השם. הוא צריך לכפר על זה? הפוך, זה הוא קבל על זה שכר. אומר לכן, מה שהגמרא ביומה אומרת, מה שהגמרא ביומה אומרת שצריך איסורים, מדובר כשהוא עשה תשובה מיראה, לכן הוא צריך איסורים. אבל מה שהגמרא, מה שהמשנה באבות אומרת, תשובה ומעשים טובים כתריס בפני הפורענות, מדובר שהוא עשה תשובה מאהבה. כשאדם עושה תשובה מאהבה, הוא לא צריך יותר כלום, שום דבר. לא יום כיפור, לא איסורים, ולא יום המיטה, כי זה הופך להיות מצוות. ככה מביא, כי זה אין לו, הוא לא יקבל יותר פורענות, זהו זה. כל עוד שהוא יהיה ממשיך בצדקתו, כן? כל עוד שהוא ממשיך בצדקתו. על כל פנים, מה שאתה שאלת, רבי שמעון, רבי שמעון שאל, אמר, מה, לחילול השם אין תקנה? אז הנה, קודם כל תקנה ראשונה. אדם עושה תשובה מאהבה, קודם כל זה הופך להיות מצווה. על מצווה הוא לא צריך לחפר, זה הופך להיות מצווה. בדיוק, זה הופך להיות קידוש השם. את הדברים האלה גם כן מביא, את החידוש הזה שמופיע בספר חרדים, מביא גם גאון עוזנו אחידה. רבי חיים יוסף דוד אזולאי, בספרו דברים אחדים, הוא גם כן אומר שעל תשובה מאהבה לא צריך כלום. לא צריך לא איסורים, ולא יום כיפור, ולא יום המיטה. וכתב על זה בספר בני שכר, כותב על זה בני שכר, היה מגדולי החסידות. הוא אומר, אפילו שלא מצאתי מקור, לא מצאתי מקור כתוב, לדברים האלה של אחידה בגמרא ובמשנה, אבל כיוון ככה הלשון שלו, כיוון שכך פסק הרב המובהק אחידה בבית דין של מטה, אין לי ספק שככה גם פוסקים בבית דין של מעלה. אומר הבני ישכר, במילים אחרות, ירצו או לא ירצו בשמיים, בין אם זה אמת, בין אם זה לא אמת, כיוון שאחידה פסק כך בעולם הזה, אין להם ברירה, חייבים לקבל את זה. נכון, נכון. בהכרח תשובה מהירה. אבל מוריי ורבותיי, חסד השם עלינו הגדיל, זה לא נגמר פה. אנחנו אמרנו שבתשובה מאהבה זה הופך להיות מצוות. תגידו לי, מי כבר עושה תשובה מאהבה? נו באמת, מי יכול להגיד, זיקיתי וניקיתי את לבבי ועשיתי תשובה מאהבה? גם לזה יש פתרון. קדוש ברוך הוא חשב, גם עלינו. גם לזה יש פתרון. בא הגאון רבי יצחק אלחנן ספקטור, רבה של העיר קומנה, זה שהזכרנו אותו בתחילת השיעור. והוא כותב בהקדמה לשו"ת עין יצחק חלק ב', הוא כותב חידוש עצום, פלא גדול. הוא אומר, כל מה שהגמרא מחלקת בין תשובה מיראה לתשובה מאהבה, זה רק מדבר ביחיד שעשה תשובה. כשיחיד עושה תשובה לבד,
אז כאן יש חילוק בין אם הוא עשה תשובה מיראה לבין עשה תשובה מאהבה. אבל כשציבור עושים תשובה ביחד, ציבור מקבלים על עצמם תשובה, שימו לב טוב טוב, גם תשובה מיראה זה הופך להם כמו תשובה מאהבה, שזה הופך להיות מצוות. גם אם ציבור עושים תשובה מפחד, כיוון שהם כולם חוזרים בתשובה, הרי שזה הופך להיות להם כמו מצוות. הוא מביא לזה ראיה מהגמרא מסכת עבודה זרה בדף כ"ט. שמה... נכון. הוא מביא לזה ראיה יפה מהגמרא מסכת עבודה זרה דף כ"ט. שמה הגמרא אומרת, מסכת עבודה זרה, חידוש עצום הגמרא אומרת שמה. הגמרא אומרת, לא היו ישראל ראויים לחטא העגל. עם ישראל היו בדרגה כל כך גבוהה, כן? קיבלו את התורה, קיבלו את שני הלוחות, לא היו ראויים להידרדר בניגוד לערב רב, שהם היו, לא היו בדרגה הזאת. אבל עם ישראל לא היו ראויים לחטא העגל. אז למה הקדוש ברוך הוא גלגל שהם יחטאו בחטא העגל? אומרת הגמרא, כל זה למה? כדי שאם יחטאו ציבור, אם לעתיד לבוא, מחר מחרתיים, יבואו ציבור ויחטאו, יקשלו ציבור שלם, יקשלו באיזה משהו. יגידו, אין לנו סיכוי, די. הנה, כולנו נכשלנו. מה, אנחנו יכולים לתקן? אומר להם הקדוש ברוך הוא, לכו אצל ציבור. ככה מביאה הגמרא בעבודה זרה. אומר להם הקדוש ברוך הוא, אל תתייאשו. הנה, תראו את עם ישראל בחטא העגל, גם כן נכשלו ציבור שלם, ואפילו אחי, חיפרתי להם. אז אומרת הגמרא שכל מה שהקדוש ברוך הוא גלגל את חטא העגל לעם ישראל, זה רק כדי שאם לעתיד לבוא ציבור יחטא, יהיה לו תיקון על ידי זה. שואל על זה הגאון רבי יצחק אלחנן ספקטור, אומר, אני לא מבין, רגע, הרי שם עם ישראל חטאו באבון של חילול השם, הם חיללו שם שמיים, ערב רב עבדו עבודה זרה, עם ישראל לא עבדו עבודה זרה, עם ישראל לא מחו בהם, זה היה חילול השם. ועל חילול השם אנחנו אמרנו שתשובה לא מחפרת, רק יום המיטה מחפר. אז מה הפתרון הזה שאומרים להם, לכו אצל ציבור, איזה פתרון זה? אומר רבי יצחק אלחנן ספקטור, מכאן אני לומד. למה? שם ישראל ימשכו אחרי, נכון? אומר רבי יצחק אלחנן ספקטור, נכון? אומר רבי יצחק אלחנן, מכאן אתה למד שאם ציבור עושים תשובה, אפילו עושים תשובה מיראה, זה הופך להיות להם כמו תשובה מאהבה. תבינו מה זה. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, גם אם אתם עושים תשובה מיראה, גם על חילול השם, כן. כי שם זה החילול השם בחטא העגל. גם על זה הוא אומר, אם ציבור עושים תשובה אפילו מיראה, זה הופך להיות כמו תשובה מאהבה, וזה הופך להיות מצוות, כמו שאמרנו. כל הציבור עומדים ומקבלים עליהם תשובה ביחד, כן. מחטא העגל, נכון, רש"י מביא את זה במקום. לכן חילקתי בין החטא של ערב רב לחטא של עם ישראל. ערב רב חטאו בעבודה זרה, מה שעם ישראל, לא כולם, חלקם רק לא מיחו בהם. היה שם, תראה, כבודו הסתכל ברש"י במקום, הוא מביא ששלוש מיטות היה שם, ושלושה אנשים ש... אני לא רוצה להרחיב בזה, אבל... כבודו, רש"י מביא שם ששלוש מיטות היה שם לשלושה סוגי עבירות. רגע, תכף נגיע ליום כיפור. תכף נגיע ליום הכיפורים. אתם יודעים, רבי חיים פלאג'י כותב בספר שלו, מועד לכל חי, הוא כותב ככה הלשון שלו. הוא כותב, אמינה ולא מסתפינה. אני אומר בלי לפחד. לוקח עליי אחריות, לא מפחד. אם במוצאי יום הכיפורים, שכל עם ישראל קדושים וטהורים, כולם עכשיו נקיים, אם יהיו חטאיכם כשני, כשלג ילבינו, אם יעדימו כתולה, כצמר יהיו. עם ישראל כולם נקיים. אומר רבי חיים פלאג'י, אם היו כולם נכנסים לבתי הכנסת במוצאי יום הכיפורים אחרי תפילת ערבית ואומרים לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אנחנו לא יוצאים מכאן עד שתביא את הגאולה השלמה לעם ישראל, אנחנו לא חוזרים לבתים, לא אוכלים, לא שותים, לא אבטיח, לא רוגלח, שום דבר, אומר רבי חיים פלאג'י, אין לי ספק שמיד הגאולה השלמה הייתה מגיעה. למה? עם ישראל מוצאי יום הכיפורים כולם כמו מלאכים, כמו קדושי עליון. הוא אומר, אם היינו באים לקדוש ברוך הוא ואומרים, ריבונו של עולם, לא רוצים לחזור הביתה. נכון, הוא אומר שם, אל תשאל אותי, הוא כותב שם רבי חיים פלאג'י, הוא אומר, אל תשאל, הרי כתוב שבניסן יגלו, בניסן עתידים יגלו, הוא אומר לו, לפחות אין לי ספק שהגאולה הייתה מתחילה. הוא אומר, אין לי ספק שהגאולה, גם בדור שלנו, כן, גם בדור שלנו,
גם בדור שלנו, תאמין לי צדיק, גם בדור שלנו, עם ישראל מוציא יום הכיפורים, זקים וטהורים. בוא נגיד, למה לא עושים את זה? בכבוד, רבי שמעון, קודם ארים את הכפפה. אני מוכן להיות מאלה שנשארים אחרי התפילה. אומר לך, אם יישארו כל עם ישראל ויגידו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לא רוצים, רוצים את הגאולה שלך, רוצים לראות המלכות שלך בעולם, לא רוצים ללכת הביתה לאכול ולשתות. הוא אומר, אין לי ספק, תראו, גם הילקוט יוסף, ימים נוראים, גם כן מביא בסוף הספר, הלכות מוצאי יום הכיפורים, גם מביא את הרבי חיים פלאג'י, זה גם כן כותב אותו, במועד לכל חיים. זה ציבור שעושים תשובה. טוב, עכשיו, אז בוא נסכם מה ראינו עד עכשיו. אמרנו עד עכשיו, שעל תשובה מאהבה, זה הופך להיות מצוות, לא צריך כפרה. לא צריך איסורים, לא צריך עונשים, לא צריך יום המיטה. אמרנו שציבור שעושים תשובה, אפילו מהיראה, זה הופך להיות להם כמו אהבה, כמו מצוות. עכשיו בואו תראו את המעלה של הימים שאנחנו נמצאים בהם. מכירים את הספר זרע שמשון, נכון? מקובל אלוקי קודש קודשים. יש פה שיעור בזרע שמשון? הוא הבטיח הבטחות, הוא הבטיח ישועות גדולות למי שלומד בספרים שלו. כן, כן. הוא הבטיח הבטחות גדולות למי שלומד בספר שלו. ידוע שלא היה לו ילדים, הוא היה חסוך ילדים, והוא הבטיח הבטחות גדולות למי שיקבע שיעור בספרים שלו. תסתכלו שם בפרשת החרמות. שם הוא כותב שכל מה שאנחנו מחלקים בין תשובה מהיראה לתשובה מאהבה, זה בשאר ימות השנה. אבל ביום הכיפורים, כי ביום הזה יכפר עליכם, גם אדם שעושה תשובה מהיראה, זה נחשב לו כמו תשובה מאהבה. גם אדם שעושה תשובה כי הוא מפחד, איך לא יפחד? איך לא יפחד? כל החיים שלו על כף המאזניים. הוא, הבריאות שלו, הידיים, הרגליים, טוב, גם אם הוא לא מפחד על עצמו, הילדים שלו, מי לא יחד על הילדים שלו? גם כן תלויים על כף המאזניים. מי יכול לו לפחד? אומר הזרע שמשון, תדע לך, אם אדם עושה תשובה אפילו מהיראה ביום הכיפורים, זה הופך להיות כמו תשובה מאהבה, שזה הופך להיות לו גופי מצוות. לא צריך לא איסורים, לא שום דבר, זה הופך להיות גופי מצוות. גם הרב הוא מעריך שם בזה, גם שתי נביאים בסגנון אחד, גם מי כותב את זה גם כן אותו דבר, לא ראו אחד את השני, אבל גם כן כותב את זה, מי כותב את זה עוד? כותב את זה בעל הנודע ביהודה, רבי יחזקאל לנדו, הוא היה רבה של העיר פראג, היה גדולי גדולי הפוסקים מגדולי האחרונים, הוא יש לו שתי ספרים שהוציא, יש את הנודע ביהודה, שזה על שם אבא שלו קראו לו יהודה, אז הוא רצה לכתוב שהוא לא יתפרסם בזכות עצמו, אלא בזכות ההשקעה שאבא שלו השקיע עליו. אז הוא חיבר ספר נודע ביהודה. מה שאני נודע זה בזכות יהודה אבא שלי. והוא חיבר גם כן ספר על שם אמא שלו, צלח. צלח זה ראשי תיבות, ציון לנפש חיה. לאמא שלו קראו לה חיה. אז הוא חיבר ספר גם כן על שם אמא שלו. שם בדרושי הצלח לימים הנוראים, הוא גם כן כותב אותו דבר, ממש פלא פלאות. הוא אומר תדע לך. הוא כותב ככה, הוא כותב שליבי אומר לי, כך כותב, אומר ליבי אומר לי, שאם אדם עושה תשובה בימים האלה, הוא לא כותב רק יום כיפור, הוא כותב כל עשרת ימי תשובה. הוא אומר, אדם בשאר ימות השנה, שכביכול יש קצת יותר מרחק בין האדם לקדוש ברוך הוא. בשאר ימות השנה יש חילוק בין תשובה מהיראה לבין תשובה מאהבה. אבל אדם שעושה תשובה בימים האלה, שעליהם הרמב״ם כותב הרמב״ם בהלכות תשובה, אף על פי שהתשובה והצעקה יפים לעולם, בעשרת הימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים, הם יפים ביותר, ועליהם כתוב, דרשו השם בימצאו, קראו ביותו קרום, אומר אדם שעושה תשובה בעצם הימים האלה, גם אם התשובה שלו היא מיראה, גם אם זה תשובה מפחד, זה הופך להיות כמו תשובה מאהבה, שזה הופך להיות גופי מצוות. תראו כמה חסד הקדוש ברוך הוא, איך הקדוש ברוך הוא, אנחנו אומרים, כן, הקדוש ברוך הוא פותח את ידו לקבל שווים, כי ימינך פשוטה לקבל שווים. מה זה ימינך פשוטה לקבל שווים? זה בדיוק הדברים האלה. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תקשיבו, תעשו תשובה מאהבה, וכל העבירות שעשיתם יחשב לכם כמו זכויות. אבל גם אם תעשו תשובה מהירה, אם תעשו את זה בציבור, גם יחשב לכם. גם אם תעשו את זה ביחיד, אבל תעשו את זה בעשרת ימי תשובה, תעשו את זה בימים האלה של יום הכיפורים, גם זה יחשב לכם. אתם יודעים, אמרנו את זה, הרב חידה כותב את זה בספר שלו, דברים אחדים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הרב חידה כותב את החידוש הזה בספר שלו, דברים אחדים. ידוע שהרב חידה, הוא היה גר בארץ ישראל,
היה מסתובב הרבה בעולם, היה שדר, היה הולך לקבץ כספים בשביל היישוב, כמובן, בשביל היישוב בארץ ישראל. פעמיים הוא עשה את זה. כן, פעמיים הוא עשה את זה. בפעם האחרונה הוא נפטר באיטליה. הוא נפטר בעיר ליבורנו באיטליה, שם הוא נפטר, שם גם כן תמנו את עצמותיו, עד שלאחר מכן העלו את זה לארץ. הוא מספר סיפור, כן, הוא מספר סיפור, הרב חידה מספר, שבתקופה שלו היה יהודי עשיר גדול, עשיר מופלג. היה לו הרבה ממון, הרבה זהב, הרבה כסף. וגם הייתה לו יד פשוטה לצדקה. היה נותן הרבה צדקה. מה שהם מבקשים ממנו היה נותן ביד רחבה, לא היה קמצן. מבקשים לישיבות, לכוללים, לזה, היה נותן כסף. אבל חוץ ממצוות צדקה, כל שאר הדברים, צערנו הרב לא היה שומר תורה ומצוות. לא היה שומר תורה ומצוות. בחיים הפרטיים שלו לא היה שומר תורה ומצוות. היה מחלל שבת, היה אוכל נבלות וטרפות, לא להכעיס כנראה, אבל לתאבון. והרב חידה, כל פעם שהרב חידה היה פוגש אותו, היה אומר לו הרב חידה, תגיד לי מה אני אעשה איתך, ככה היה אומר לו, מה אני אעשה איתך? מצד אחד אתה לא שומר תורה ומצוות. אתה לא שומר תורה ומצוות, אתה מחלל שבת. מצד שני, אתה יש לך יד פשוטה לצדקה. אמר לו הרב חידה, כל הזמן היה אומר לו, תדע לך. יגיע יום שהצדקה שאתה עושה היא תגרור אותך, היא תגרום לך לחזור בתשובה שלמה. ככה אמר לו תמיד. הזכות הזאת היא יום אחד תגרום לך לחזור בתשובה שלמה. הוא היה צוחק, היה אומר לו אין סיכוי. הוא אומר, חידה, כותב, היה מגחך על דבריי. היה אומר לו אין סיכוי, איפה אני אחזור בתשובה, איפה? אני נותן צדקה, זה מספיק לי, זהו זה. אומר הרב חידה, לעשיר הזה, כמה היה עשיר גדול, הייתה לו בת אחת. בת אחת, ילדה אחת הייתה לו. והילדה הזאת הייתה כל העולם שלו. היה משקיע עליה כספים, קונה לה מחנכים, קונה לזה. יום אחד השם ישמור ויציל הילדה הזאת, קצת לא הרגישה טוב. הייתה חולה. העשיר הזה לא חסך, לוקח אותה לרופאים, לוקח אותה, מטפל בה. אבל, מפרד בימים של פעם, המצב שלה הלך והידרדר, הלך והידרדר. רחמנא ליצלן הגיע עד שערי מוות. הגיע למצב כזה שכבר פרפרה ממש בין חיים למוות. הוא העשיר הזה, בייאוש שלו, רץ לחידה. רץ לחידה, אמר לו, כבוד הרב, תעשה משהו. מה עושים? תראה את המצב, תראה את הבת שלי. אמר לו הרב חידה, מה המצב שלה? איפה היא אוחזת? אמר לו, הרופאים אומרים שזהו זה. נגמר הסיכוי שלה. אמר לו הרב חידה, תראה, אם היית בא אליי, כשהחולי שלה עוד היה קל, היה הפתרון יותר קל. אבל הקדוש ברוך הוא זיכה אותך להגיע אליי שיהיה עוד בחיים. וזה בזכות הצדקה שהיית עושה. בזכות הצדקה הוא זיכה אותך. טוב, מה אני עושה עכשיו, כבוד הרב? צדקה, לא צדקה, מה אני עושה? אמר לו החידה, תראה, אני מכיר פתרון אחד בשבילך. אתה, חוץ ממצוות צדקה, אין לך הרבה מצוות. כל החיים שלך עשית עבירות, עבירות, עבירות. עכשיו, לבוא ולהוסיף מצוות ברמה כזאת, שזה יעבור את העבירות שהיית עושה, אי אפשר בדקות שנותרו. הפתרון היחיד שיש לנו, זה שנהפוך את כל העבירות שעשית למצוות. אמר לו, מה זה כבוד הרמה, אתה קוסם? מה זה הוקוס פוקוס, איך נהפוך את זה? אמר לו, החידה, לפי מה שאמרנו עכשיו, בוא תעשה תשובה מהאהבה, ומובטח לנו שזה יהפוך להיות מצוות. אמר לו, איך תשובה מהאהבה? הבת שלי על ערש דווי מפרפרת בין חיים למוות. אמר לו, תתנתק מהכל, אל תחשוב כמה שזה קשה, אל תחשוב על הבת שלך, אל תחשוב על שום דבר. תתחזק עכשיו ותחשוב כמה אתה רוצה לאהוב את הקדוש ברוך הוא, כמה אתה חייב לו טובה, כמה אתה רוצה לאהוב אותו. אמר לו, עשיר, אבל אני לא מסוגל, יעל ערש דווי. אמר לו, אפילו אחי, תחשוב בצורה כזאת. אומר הרב חידה, לא עזבתי אותו. לא עזבתי אותו, ישבתי לאדון. גרמתי לו שיאהב את הקדוש ברוך הוא עד שירדו דמעות מעיניו. התחיל להוריד דמעות, לא רק בגלל הבת שלו, גם בגלל שהוא אומר, אני אוהב את הקדוש ברוך הוא, אני מצטער שהכעסתי אותו. הקדוש ברוך הוא נתן לי כל כך הרבה שנים עם הבת שלי, הנה עכשיו הוא הולך לקחת אותה, כמה אני מצטער. אומר הרב חידה, ברגע שהוא עשה תשובה מאהבה, אומר הרב חידה מיד, כמובן בשמיים אנחנו יודעים שהכל הפך להיות גופי מצוות, אומר הרב חידה, עד כדי כך שמיד ראו שיפור והטבה בבת שלו, ראו מיד שיפור והטבה אצלה,
וככה לאט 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 היא ככה יצאה מערש דווי, יצאה מהמקום שבו היא הייתה בו, עד שהיא יצאה ככה לחיים טובים ולשלום. אני רואה שהרב כבר הגיע, לכן אני רק אסיים בסיפור קצר. אני אסיים בסיפור קצר שממש לאחרונה שמעתי אותו, והלוואי שזה ישמש חיזוק לכל אחד ואחד מאיתנו. מספר יהודי אחד שגר באלעד, בראש השנה, שנת תשע"ט. ליל ראש השנה, הוא התפלל בבית הכנסת שם באלעד. הבן שלו, ילד בן 6, שיחק בחוץ בחצר, אתם יודעים, כדרכם של ילדים. תוך כדי המשחק, נפל לו על היד גדר בטיחות ממתכת. נפל לו, השם ישמור ויציל, נפל לו על היד גדר בטיחות, רוב האגודל שלו נקטעה. ממש נשארה טיפה מחוברת, רוב האגודל שלו נקטעה. כמובן קראו לו החוצה והזמינו ישר הצלה, מד"א, אמבולנס, לוקח אותו לבית החולים. בדרך, תקשיבו טוב טוב, בדרך המתנדב של מד"א, גר באלעד, מספר ליהודי הזה סיפור. הוא אומר ליהודי הזה שהבן שלו נקטעה לו האגודל, הוא אומר לו, לפני 3 שנים קראו לי לטפל באיזה אירוע. קראו לי לטפל באיזה ילד אחד, ילד קטן בן 3, שהפסיק לנשום מבית ההכרה שלו. הוא מתנדב של הצלה, הוא הגיע לשם לטפל בילד הזה. הוא אומר, הוא הגיע לטפל בו, וניסו להחיות אותו, אחיה, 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 מוריי ורבותיי, שום דבר לא עזר. ממש כבר עמדו להתייאש, הרופאים כבר רצו, רחמנא ליצלן, לקבוע פטירה. הוא המתנדב הראשון שהגיע, אמר, תקשיבו, אמר, אני הייתי פה ראשון, תנו לי עוד פעם אחת לנסות, מה אכפת לכם? תנו לי עוד פעם אחת לנסות. אמרו לו, בכבוד, תנסה, אבל זה חסר סיכוי. הוא מספר שהוא ניסה להחיות אותו, תוך כדי ניסיון ההכרעה מגיע בריצה הסבא של הילד, היה גר בקרבת מקום, הוא שומע שהנכד שלו הולך לאבד את החיים שלו, הסבא מגיע בריצה, תוך כדי זה המתנדב, כל זה המתנדב מספר באמבולנס לאבא של הילד שהאצבע שלו נקטעה. הוא אומר שמגיע הסבא שלו, רואה את הנכד שלו בצורה כזאת, הוא פונה לקדוש ברוך הוא. הוא אומר, ריבונו שלו, לפניך, שבחיים שלי לא דיבר, קח את הזכות הזאת, תחיה לי את הנכד שלי בה. המתנדב מספר, הוא תוך כדי מאמצי החייאה, פתאום הילד מתחיל לפרפר, מתחיל להראות סימני חיים, מחליף צבעים, כבר רצו לקבוע פטירה, הרופאים התעקשו כבר לקבוע פטירה. הילד הזה מתעורר, חוזר לחיים. זה בזכות הזכות של הסבא. כל זה המתנדב מספר לו באמבולנס. אומר לו, תשמע, כמו שאני רואה את זה, האגודל של הבן שלך הלכה, אין הרבה מה לעשות. אבל קח את הסגולה שסיפרתי לך, תעשה איתה משהו. אומר היהודי הזה, היהודי הזה, הוא נוסע ביום כיפור לקהילה בהונקונג, למתפללים. הוא עמד שם ביום כיפור 10 ימים אחר כך, הוא סיפר להם את הסיפור הזה, הוא אמר להם, מוריי ורבותיי, אני רוצה שכל המתפללים פה יקבלו על עצמם לא לדבר בזמן תפילה לרפואת האגודל של הבן שלי. 300 מתפללים היו שם, 300 מתפללים, רבי שמעון. הוא אומר, כולם קיבלו על עצמם, כולם קיבלו על עצמם לא לדבר בזמן התפילה. הוא אומר, הרופאים תפרו לו את האגודה לילד, אבל אמרו לו, תשמע, זה עניין של כמה ימים עד שהיא טיפול, אין סיכוי, אין חיבור, שום דבר. הוא הגיע למומחית הכי גדולה בארץ, לעניין הזה של הפלסטיקה של האצבעות, היא אמרה, תראו, אני מזהה פה 60% נמק. זה אומר, צריך לקבוע תור לקריטה של האצבע. הם קבעו תור לקריטה. והיהודי הזה אמר להם, תקשיבו, יש 300 יהודים שקיבלו על עצמם לא לדבר בזמן התפילה. אני בטוח שיהיה טוב, אומרים לו, אבא, תתעורר, הולכים לכרות לו את האצבע. הם מגיעים לבית החולים, הדוקטור אומר, טוב, תעשו צילום, נראה איך לכרות בדיוק, איך לעשות את זה. עושים צילום, הרופא אומר להם, תקשיבו טוב, אומר להם, הרופא, אני לא מבין מה אתם רוצים. יש איחוי כמעט מושלם של האצבע. אפשר להסיר גם את התמך. אומרים לו, מה? אבל הפרופסורית אמרה להם, תקשיבו, לא יודע מה הפרופסורית אמרה, אני יודע מה אני רואה. אני רואה שהאגודל חזרה לתפקד. אומר לו, איך אתה מסביר את זה? הרופא אומר לו, אתה יהודי חרדי, אתה יהודי דתי, אתה תסביר לי את זה. אתה תסביר לי. אמר לו, אני אסביר לך איך. זה בזכות 300 יהודים שקיבלו על עצמם שלא לדבר בזמן התפילה. מוריי ורבותיי, יהודי שעושה תשובה, כי הוא אוהב את הקדוש ברוך הוא, כי הוא רוצה בקרבת השם, ואני קרבת אלוקים לי טוב, אין ספק שהקדוש ברוך הוא גם כן מאיר אליו פנים, גם כן בא ומתחבר אליו באהבה גדולה. אני לדודי, בדודי לי. אתם יודעים,
הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד. כל היום חונן ומלווה וזרעו לברכה. הקדוש ברוך הוא מלווה לנו, נותן לנו חיים, נותן לנו פרנסה, נותן לנו בריאות. אם רק נפתח לו פתח כחודו של מחט, אין ספק שהוא יפתח לנו פתח, שהעגלות וקרוניות נכנסים בו. נזכה כולנו לשנה טובה ומבורכת, שנה של חיים טובים, שפע גדול, פרנסה טובה, בכל אשר תפנו תשכילו ותצליחו, אמן ואמן.